טוב, אז השבוע אנחנו בפרשת ויצא. יישר כוח, יישר כוח. השבוע אנחנו פרשת ויצא. פרשת השבוע מתחילה ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרנה, ויפגע במקום וכו'. יעקב אבינו בהמשך לפרשת השבוע הקודמת, יוצא מהבית של ההורים שלו לבית דודו לבן, המטרה של יעקב לשם מה הוא יוצא, אז בעיקרון המטרה המחתרתית זה כדי לברוח מעשיו, אבל המטרה הרשמית שלשמה יעקב יוצא זה בעצם כדי לשאת אישה. אבא ואמא שלו שולחים אותו, הולך לבית של לבן, ושם תיקח את אחד מבנות לבן לך לאישה. אז יעקב בעצם למה הוא יוצא? יוצא כדי לקחת אישה, בשביל זה הוא הולך לבית של הדוד שלו לבן. כאשר יעקב מגיע לבית של לבן, כותבת התורה, ויאמר לו לבן, אך עצמי ובשרי אתה, וישב עמו חודש ימים. חודש ימים יעקב יושב בבית של הדוד שלו לבן, בא להתארח בבית של הדוד שלו, יושב שם. ויאמר לבן ליעקב, אחי אתה, ועבדתני חינם, הגידה לי מה משכורתך. לבן פונה ליעקב בשאלה, אומר לו, תשמע, מה, אתה תעבוד פה בחינם? תגיד לי כמה אתה רוצה, בוא נסכם, נעשה הסכם, כמה כסף אתה רוצה שנשלם לך? הגידה לי מה משכורתך. וכאן נשאלת שאלה, מה פתאום לבן פתאום נהיה כזה נדיב לב? יעקב ביקש לך משכורת? בא עם דרישות תשלום? לא. אז מה פתאום לבן נהיה כזה נחמד? אומר לו, אחי אתה, מה, אתה תעבוד חינם? בוא תסכם, תגיד כמה אתה רוצה, מה אתה דורש. מה קרה ללבן שלא ידוע לנו כנדבן גדול, פתאום הוא נהיה כזה נחמד שהוא בא ליעקב ומציע לו כמה אתה רוצה להרוויח. זה דבר שאנחנו צריכים להבין. בהמשך אנחנו רואים שיעקב אומר ללבן שהוא מוכן לעבוד, והשכר שהוא רוצה זה בעצם להתחתן עם רחל. אני מוכן לעבוד איתך 7 שנים, והמשכורת שאני רוצה זה להתחתן עם רחל. מגיע ליל החתונה, ולבן שולח את לאה במקום רחל, הוא מחליף ביניהם, הוא שולח את לאה במקום רחל, ובעצם יעקב מגלה בבוקר שהוא נסע לאישה במקום את רחל ללאה. וכאן שאלה שנייה. הדבר המתבקש לכאורה מצד יעקב היה, וזה הדבר הכי לגיטימי והכי נורמלי, שהוא אומר ללאה מחילה, אני לא נעים לי, אבל את יודעת שאני לא התכוונתי להתחתן איתך, אני התכוונתי להתחתן עם רחל, אז אני מבין שאבא שלך שלח אותך במקום, כל טוב, שלום שלום, תחזרי הביתה, ואני מתחתן עם רחל. זה לכאורה, עכשיו בוא נניח שמבחינה הלכתית לכאורה אפילו גט הוא לא היה צריך לתת לה, כי זה היה נישואין בטעות. אז התגובה הכי לגיטימית שהוא היה אומר לה, תשמעי גברת, תחזרי לבית של אבא שלך, אני רוצה את רחל. ואנחנו רואים שזה לא מה שקורה. אלא יעקב משאיר את לאה ויוצא ל7 שנים נוסף, להתחייבות לפחות ל7 שנים נוספות בשביל לקבל את רחל. והשאלה היא למה? למה יעקב לא אומר ללאה, גברת, היה פה טעות, חלה פה טעות, אבא שלך רמאי, תחזרי בחזרה. יש שם דין ודברים. אז בואו נראה. דבר שלישי, בואו נניח שלבן לא יותר מדי התייעץ עם לאה ורחל באשר לתוכניות הזדוניות שלו. הוא פשוט קרא להם ואמר לרחל, תשמעי, את לא נכנסת היום לחופה, ואמר ללאה, תתלבשי, תתארגני, את נכנסת היום לחופה. בסדר, לא שאל אותם, לא שאל את חוות דעתם, לא שאל אם אתם מסכימה, האם אתם איתי ביחד בקומונה נגד יעקב, לא שאל שאלות, הנחית. האם זה לא מתבקש שלאה בחתונה, אם לא לפחות באולם, אז אחרי זה תגיד לי יעקב, תשמע, אני לאה, אבא שלי שלח אותי לפה בטעות, הוא רימה אותך, תדע שאני לא רחל, אני לאה. הדבר הכי מתבקש, הדבר הכי מוסרי בעולם, הכי פשוט, לא צריך להיות בשביל זה איזה אדם מיוחד. הדבר הכי נורמלי, בפרט שזה לא משהו זה עתיד להתגלות, זה לא משהו שתוכלי להסתיר עוד הרבה זמן. עוד כמה שעות תזרח השמש והסיפור יתגלה. אז האם זה לא מתבקש שלאה הייתה אומרת ליעקב, תשמע, אבא שלי משקר אותך. תדע שאני לאה.
אתה רוצה לקחת אותי? תיקח, אבל רק תדע שאני לא רחל מה שאתה חושב, אני לאה. תחליט מה אתה רוצה לעשות עם זה. אבל היא מצידה לכאורה הייתה לה חובה לבוא ולהודיע את זה. ואנחנו רואים שהיא לא עשתה את זה. היא כביכול זורמת עם אבא שלה. אבא שלה אומר לה, תלכי את, היא הולכת. כאילו היא אמורה להיות הקלה. איפה לכאורה החובה המוסרית מצד לאה לדאוג להודיע ליעקב שמרמים אותה פה? איפה זה נעלם? ועשתה חשבון, מה שצפוי לה עם עשה ועם זה, מוטב שהיא תעשה את זה בלי לדבר. אבל בסדר, אז נכון, אז יכול להיות, ותכף נתייחס לזה, ותכף נתייחס לזה שהיא לא רצתה את עשיו. בסדר, אבל לא רצית את עשיו, מה יעקב אשם? בשביל זה את הולכת ומרמה אותו? מי התיר לה ללכת ולרמות? זה בעצם הנקודה, זה בעצם השאלה. כדי באמת לבאר את הנושא הזה, כדי לבאר את העניין, אז בואו נקדים ונאמר ככה. יעקב מגיע לבית של לבן, כמו שאמרנו, במטרה מאוד ממוקדת. יעקב בא להתחתן. יעקב מגיע כדי להתחתן עם אחת מהבנות של לבן. עכשיו, לא רק שהוא בא במטרה ממוקדת להתחתן עם מישהי, הוא גם יודע עם מי הוא הולך להתחתן. ולמה? רש"י מביא במקום דברי חז"ל שהעולם היו אומרים ללבן 2 בנות, לרבקה אחותו 2 בנים, הגדול לגדולה והקטן לקטנה. כלומר הדברים היו כבר מסודרים מראש, כבר העסק היה מכור מה שנקרא. כולם ידעו שלאה הגדולה הולכת להתחתן עם עשיו, ואילו רחל הקטנה הולכת להתחתן עם יעקב. אז אם יעקב בא לבית לבן כדי להתחתן, אז הכל כבר מסודר. הוא בא כדי להתחתן, הכל ברור, והוא בא להתחתן עם רחל. הוא לא בא לעבוד אצל לבן, הוא לא בא לפתוח שם עסקים, הוא לא בא לעשות שם ביזנס, הוא בא סך הכל להתארח אצל הדוד שלו ולהתחתן עם אחת מהבנות דודות שלו. זה המהלך הפשוט. לבן, כמו בכל מקום, מנסה לעשות כסף ומנסה לעשות ביזנס. ואומר, רגע, יעקב פה, ואני לא יעשה איזה, לא ירוויח על זה, לא יעשה על זה איזה סיבוב. מה אני אעשה? אבל יעקב לא בא לעבוד פה. לבן מגיע עליו בהפוכה. אומר לו לבן, מה אתה תעבוד פה בחינם? עכשיו, מה לעבוד בחינם? מי בכלל בא לעבוד פה? יעקב בכלל לא בא לעבוד כאן. על מה אתה מדבר? לבן כביכול יוצא מתגודרת הלכה, הרי באת לעבוד כאן, נכון? אז מה, תעבוד בחינם? בוא נסכם את ההסכמים בינינו. כביכול הוא מכניס את יעקב לשוק העבודה שלו, בלי שיעקב בכלל תכנן להיות שם. הוא בא כבר אחרי, הוא אומר לה, הרי באת לעבוד פה, נכון? אז בוא רק נסכם את המשכורת, לא תעבוד פה הרי בחינם. כאילו הוא נחמד, כאילו הוא עדיף, אבל כולו רמאי. יעקב קולט אם יש לו עסק. קולט לאן לבן חותר להגיע, אז הוא אומר, רגע, אין לי, הוא אומר, בוא נחזור מיד למסלול. למה באתי לפה להתחתן? מה אתה רוצה לסחוט ממני גם העבודה? אין בעיה, אני מוכן לעבוד. מה המשכורת שלי? החתונה. אני נשארתי במקום שבשבילו הגעתי, אני הגעתי בו להתחתן. אתה מנסה להכניס אותי לשוק העבודה שלך? אין בעיה, אני אכנס, אני אזרום איתך. מה אני רוצה? משכורת? את הבת שלך. את המטרה שבשבילה באתי לכאן. באתי להתחתן עם הבת שלך, זה מה שאני רוצה, לא יותר מזה, בשביל זה הגעתי לכאן. טוב? ואז יעקב בעצם מתחיל לעבוד 7 שנים, בשביל מה? בשביל להתחתן עם רחל. וחז"ל אומרים שכל אותם 7 שנים הוא היה שולח לה מתנות, מכתבים, צ'ופרים, שוקולדים, לא יודע מה שהיה נהוג לשלוח בזמנם, אולי תמרים, אגוזים. היה שולח לה כל מיני דברים כמו מתנות אירוסין כאלה לקראת החתונה שאמורה להתקיים. עכשיו את כל העסק הזה ואת כל הפרשייה הזאת יש מישהי שרואה מהצד, וזאת לאה. לאה רואה איך יעקב הצדיק, האיש תם יושב אוהלי מגיע, ואיך הוא דרש כשכר על עבודתו את רחל, ואיך המטרה שלו זה להתחתן עם רחל, ואיך הוא הולך להקים בית עם רחל והימה יהיה עליה. אומרים חז"ל שהייתה יושבת לאה בפרשת דרכים, והייתה רואה כל מי שמגיע מכיוון ארץ כנען, והייתה אומרת לו, אתה בא מכנען? אמר לה, כן. היא אומרת, אתה מכיר את המשפחה של יצחק ורבקה? אמר לה, בטח, מי לא מכיר? היא אומרת, אתה מכיר את הבן שלהם הגדול? אמר לה, הבן שלהם הגדול. היא אומרת לו, מה קרה? עזבי,
עדיף לי לא לדבר עליו. איש רע מעללים, בלי יעל. הייתה אומרת לו, ומה עם האח הקטן? או, האח הקטן. מותק, איזה איש טעם, יושב אוהלים. אומרים חז"ל, הייתה שומעת את זה ופורצת בבכי. ולמה הייתה פורצת בבכי רק אחרי שהייתה שומעת שיעקב הוא איש טעם יושב אוהלים? כי בהתחלה שאמרו לה שעשיו הוא איש רע מעללים, אמרה, טוב, להתחתן איתו, אני אתפלל עליו, אני אשפיע עליו, אני אחזיר אותו למסלול. אישה בכוחה לנווט את בעלה, אני אדאג לו. אבל אחרי שהיא שמעה שהוא גדל בבית של יצחק ורבקה, והוא גדל בבית עם אח כמו יעקב, וכל זה לא השפיע עליו בכלום, והוא נשאר עשיו הרשע, אז היא הבינה שלהשפיע עליו לא שייך, אז היא הייתה בוכה. והיא הייתה יושבת ובוכה. על מה הייתה בוכה? מה את בוכה? שמה? שמה יקרה? מה את רוצה? על מה את בוכה? בשביל מה? מה המטרה שלך? צאצאים. מה המטרה שלך? שמה יקרה? הרי אין פה עכשיו איזה 1,000 הצעות שידוכים. יש את יעקב, יש את עשיו. רחל הולכת להתחתן עם יעקב, העסק כבר סגור, אז לך נשאר את עשיו. מה את מתפללת? שמה יקרה? תשאלת לאה, מה את רוצה שיקרה? שיעקב לא יתחתן עם רחל ויתחתן איתך? מה את רוצה? לא יודעת מה אני רוצה. לא יודעת מה אני רוצה. אבל מה עושה יהודי שהוא בצרה? מה עושה יהודי שאין לו מה לעשות? מתפלל, אז אני מתפללת. מה יקרה? לא יודע, זה הקדוש ברוך הוא יפתור את הבעיה. אבל אני, מתפקידי, זה להתפלל. ובאמת לאה יושבת ומתפללת. ואומרים חז"ל שאין לאה רכות, למה? מרוב תפילה, הייתה פשוט יושבת כל היום, בוכה ומתפללת לקדוש ברוך הוא, שהיא רוצה לזכות להתחתן עם בעל צדיק, ולא ליפול בידיו של עשיו הרשע. זה בעצם מה שקורה עם לאה. ואז עוברות להם 7 שנים, ומגיע ליל החתונה של יעקב ורחל. ואז פתאום קורא לבן ללאה ואומר לה, תקשיבי לי, רחל לא נכנסת היום לחופה. את היום הולכת להתחתן עם יעקב. מבחינת לאה, התגשמו התפילות. על זה היא מתפללת 7 שנים, אם לא יותר. פתאום אבא שלה קורא לה, אומר לה, תקשיבי, את היום הולכת להתחתן עם יעקב. אני עושה תרגיל. את מתחתנת היום עם יעקב. מצד אחד מבחינתה, זה הגשמת חלום, זה שאיפת חייה, זה מה שהיא רצתה. אבל מצד שני, איך היא יכולה לעשות כזה דבר על הגב של רחל? איך היא יכולה לעשות כזה דבר על הגב של יעקב? עם כל הרצון והשאיפות והחלומות והכל יפה מאוד, אבל את לא יכולה להיכנס על חשבון רחל ועל חשבון יעקב. מחובתך להיכנס תחת החופה כי אין לך ברירה, כי אבא שלך שולח אותך בכוח, אבל מיד להגיד ליעקב, שים לב, אני לאה. ואז מגיעה רחל ואומרת לה, שמעתי שאבא אמר לך שאת נכנסת היום לחופה ולא אני. תקשיבי, הכל בסדר. עכשיו, את יודעת, אני ויעקב עשינו סימנים בינינו. הוא עלול לשאול אותך מה הסימנים, מה תגידי לו? מה זאת אומרת מה אני אגיד לו? אני אגיד לו שאני לאה וזה טעות מה שקרה פה. לא, זה לא מה שרחל אמרה לה. היא אומרת לה, קחי את הסימנים, תגידי לו שאת רחל. כלומר, מרחל היא קיבלה אישור. רחל אמרה לה, זה בסדר. מצידי זה בסדר, קחי גם את הסימנים. אני לא מפריע לך. אני לא מפריע לך. אם את נשלחת עכשיו להתחתן עם יעקב, אני לא מפריע. קחי את הסימנים, קחי מה שצריך. יפה. עוד התקדמות. גם היא בדרך לחופה עם יעקב כמו שהיא רצתה, גם אחותה שהייתה אמורה להוות בעיה משחררת, אבל עדיין נשאר לנו יעקב. יעקב עומד פה בעינו, אי אפשר ללכת ולעשות דברים על הגב שלו. אבל לאה לא עושה כלום. היא הולכת ונכנסת לחופה, ויעקב נושא את לאה לאישה. חייב להבין את הנקודה. כן. מתי היא אמורה לגלות את הסימנים? בלילה, נכון? הפשטות בלילה, כן. בין החופה ללילה, עובר זמן, או במעמד החופה. למה במעמד החופה הוא כבר לא רואה? מה זה? זו חופה מה? לא יודע מה להגיד לך. אני חייב... אפשר להבין, כדי להבין שאני צריך לחזור לשם, כדי לראות איך הייתה... זה כל הזמן הנקודה שלו פתוחה. איך? לא, אבל אתה מתאר לעצמך חופה של היום, ואתה אומר איך זה מסתדר. לא יודע מה היה אז. יכול להיות שכל ההתנהלות הייתה אחרת, יכול להיות שהחדר... אולי בכלל הם היו בחדרים נפרדים. אני לא יודע, אנחנו לא יודעים איך פעם הייתה נראית חתונה בחרן לפני 1000 שנים. לא יודעים.
אז למה יש קושיות? כי אנחנו רואים את החופה של היום, אז לא מסתדר לנו. לא יודע. ואיך בלילה הוא לא זיהה? ואיך שהוא שאל אותה וענתה לו, הוא לא קלט שזה היא. 1000 שאלות יש. בספר הישר כתוב, מביא שמה, רב, שלפני שהגיעו לחתונה, מעמד החתונה, אז לבן הגיע לבית של יעקב, חיבה את כל... אני מכיר את זה, נו, וזה פותח את השאלות. וזה פותח את השאלות. לא, אז חיבו את הנרות, אז אתה לא מזהה מי זה... לא יודע, אני לא יודע מה להגיד, אבל... התשובה היא כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. לא, היה פה, הוא הצליח לעבוד עליו מבחינה מציאותית. הוא גם לא היה... תאמין לי שאם לבן עשה, הוא דאג שזה ילך. הוא היה רמאי במקצוען. איך? אני לא יודע. קשה לנו להבין את זה במציאות, אבל... נכון? לא נצליח גם עד שלא נבין איך הייתה נראית חופה בחרן. נהיה מלאכותית, נהיה מלאכותית. לא יודע, קשה להבין את זה בראש שלנו, אבל כנראה שבמציאות של אז זה היה שייך לעשות כזה דבר. עכשיו, מגיעה לאה, נכנסת לחופה, קיבלה אישור מרחל, הכל טוב, מיעקב לא קיבלת אישור, היא זורמת עם העסק. היא זורמת עם העסק. עכשיו, חז"ל אומרים יש הלכה. הלכה בגמרא אומרת ככה. אם אדם רוצה לשאת אישה במועד, חול המועד, רוצה לקבוע תאריך לחתונה, אין תאריכים פנויים, אומר לו בעל העולם, תשמע, חול המועד יש לי תאריך פנוי. מותר להתחתן בחול המועד? אסור. למה? אין מערבין שמחה בשמחה. אסור להתחתן במועד. מה הדין אם בן אדם רוצה לעשות אירוסין במועד? אומרת הגמרא מותר. למה מותר? שמא יקדימנו אחר ברחמים. עכשיו זה מושג העמוק שמא יקדימנו אחר ברחמים. דיברנו על זה פעם, היה איזה שיעור, קראנו לזה זיווגים, מי שרוצה לשחזר. אבל ברעיון, מבלי לרדת לעומק של העניין, הווה אומר ככה, יש אישה אמורה להתחתן עם פלוני. זה לכאורה הזיווג. יש איש אחר שרוצה את אותה אישה. או שהוא רוצה אותה בדווקא, או שלא משנה, והוא עומד ומתפלל לקדוש ברוך הוא, אני רוצה אישה טובה, אני רוצה זה, אני מתפלל תפילה. יכול להיות מציאות שהאישה הזאת לא תתחתן בסוף עם הראשון, אלא היא תתחתן איתו בזכות התפילות שלו. איך זה יכול להיות? שאלה, זה נושא. אבל זה יכול להיות, יש כזה מציאות בעולם. זה נקרא בלשון חז"ל, שמא יקדימנו אחר ברחמים. כלומר שעל ידי תפילות אפשר לשנות דברים. זה אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את זה גם במקומות אחרים. תפילה בכוחה לשנות. לשנות טבע, לשנות מציאות. עכשיו תבינו מה זה אומר. אם אישה הייתה אמורה מיועדת לפלוני, ופתאום מישהו אחר בתפילות שלו לוקח אותה אליו, זה משנה פה את כל המהלך האלוקי, כי יש פה איזה תכנון, האם היו אמורים להתחתן, היו אמורים לצאת להם ילדים, וכבר אצל הקדוש ברוך הוא הכל מתוכנן קדימה. עכשיו פתאום שאתה משנה, אז כביכול נוצר פה איזשהו שינוי בתוכנית האלוקית כביכול. אלא מה? תפילה יכולה לעשות הכל. איך זה יסתדר? תשאיר את זה לקדוש ברוך הוא כבר ידע איך לסדר את העניינים. אבל זה יכול להיות כזה דבר. יש מציאות כזאת. תפילה יכולה לשנות את הטבע, יכולה לשנות את המציאות. ולאה התפללה, והוא התפללה, ועוד איך התפללה, קראה את השמיים בתפילות. ולכאורה, התפילות שלה נושאות פרי, והיא פתאום מוצאת את עצמה בדרך להתחתן עם יעקב. מה יהיה על רחל? רחל נותנת אישור. וברגע שהיא קיבלה אישור מרחל, היא כבר לא מחכה לאישור מאף אחד, היא הולכת ומתחתנת עם יעקב. ואז מגיע הבוקר. ופתאום יעקב מגלה שבמקום רחל זה הייתה לאה. מה התגובה של יעקב שהוא מגלה בבוקר את לאה במקום רחל? בפסוקים לא כתוב, חז"ל אומרים. אומרים חז"ל, יעקב קם בבוקר, מה דרך אליו, מי יש לך לדבר? לבן זה אחרי זה נסתדר איתו. אבל מה אתה אומר ללאה על הבוקר שאתה רואה אותה פתאום? אומרים חז"ל שיעקב ראה את לאה, הוא אמר לה רמאית בת רמאי. מה אתה עושה פה? כל הלילה אני אומר רחל רחל ואת עונה לי. רמאית בת רמאי. התפוח לא נפל רחוק מהעץ. את בדיוק כמו אבא שלך. אומרת לו לאה, רמאית בת רמאי? אני רמאית בת רמאי. ואתה שנכנסת לאבא שלך והוא שאל אותך מי אתה ואמרת לו אנוכי עשיו בכורך, אתה לא רמאי, ממך למדתי.
מה יעקב ענה לה לא כתוב, אבל הוא לא שלח אותה לאבא שלה בחזרה כבר. מה הדו-שיח פה? יעקב אומר לה, את רמאית, מה את נכנסת לפה? אני סיכמתי עם רחל שאני מתחתן איתה, איך הגעת לכאן? למה לא הודעת לי? בסדר, אבא שלך שלח אותך, למה לא הודעת לי שאבא שלך משקר אותי? מינימום, תודיעי לי. אני אחליט מה לעשות, את לא יכולה לעשות מעשים על חשבוני. אומרת לו לאה רגע, שאתה נכנסת ולקחת את הברכות מעשיו, למה לקחת את הברכות מעשיו? אבא שלך רצה לברך את עשיו. אמא שלך אמרה. מה הבנת ומה אמא שלך הבינה? שעשיו הוא לא מתאים לקבל את הברכות, הוא לא ראוי. אז לכן משכת ממנו את הברכות. ועוד שאלה אני אשאל אותך. שאתה הלכת ולקחת מעשיו את הבכורה, כביכול קנית אותו, זה נקרא לקנות? אתה רואה בן אדם שהוא מת מרעב, עוד רגע מת, אתה הולך לוחץ אותו אל הקיר ומוציא ממנו את הבכורה? ככה עושים עסקים? זה הגון? זה עסקה הוגנת? איך עשית כזה דבר? אלא מה הבנת? איך רשע כזה ישמש על גבי המזבח? חייבים להוציא את זה ממנו. הוא יכול להקריב קורבנות? אוי ואבוי. חייבים להוציא ממנו את הכהונה בכל דרך אפשרית. אז הסכמת לעצמך לעשות מעשה לא הגון, כי הבנת שעשיו הוא לא ראוי. אז גם אני הבנתי שעשיו הוא לא ראוי. אז למה אני צריכה להתחתן איתו? ואם מותר לך לרמות בשביל זה, אז גם לי מותר לרמות בשביל זה. אז מה תגיד לי? רגע, אבל מה את רוצה ממני? רגע, אתה הלכת לעשיו, נכון? אתה יודע שכולם אומרים הגדול לגדולה והקטנה לקטן. ולכן אתה אומר לי את שייכת לעשיו. אבל עשיו הוא כבר לא הגדול. אתה קנית ממנו את הבכורה. אתה לקחת ממנו את הברכות. אדוני, עסקת הכל כלול. לקחת את הבכורה, לקחת את הברכות, קח גם את אשתו. זה הכל ביחד. זה הכל חבילה אחת. אתה לא יכול לקחת חצי. אתה רוצה? תחזיר את הברכות, תחזיר את הבכורה. לקחת הכל? החלטת שאתה לוקח מעשיו, שולל ממנו את כל הזכויות? בבקשה, אז גם אני פה. ושיעקב שומע את זה, הוא משאיר אותה. הוא לא שולח אותה הביתה. הוא לא שולח אותה הביתה. הוא אומר לה תישארי. והולך לעוד 7 שנים בשביל רחל. למה? כי בעצם היא אומרת לו, אדוני, בוא, אני לא צריכה ללכת לעשיו כרגע, נגמר. ויעקב מקבל את זה. מדהים, מדהים. כמה הדבר הזה, המהלך פה בעצם, אנחנו לא מבינים שיחת אבות ואימהות, אבל תראה שהיא כביכול אומרת לו, ויעקב באותו הרגע, הוא אומר לה, את צודקת. את צודקת, תישארי פה. תישארי פה, הוא מקבל את זה. עכשיו, בעצם אנחנו נכנסים פה אבל לרעיון, אם נתמקד במה שפתחנו, שכשיעקב מגיע לבית של לבן, הרי אחרי זה שהוא פוגש את עשיו, הפרשה הבאה, הוא אומר לו, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. מה אומר יעקב ללבן? הוא אומר לו, מה אתה חושב? שאני כמוך? שאני התקלקלתי? הרי שיעקב לוקח מעשיו את הברכות ואת הבכורה, על יעקב יש קטרוג. למה יש עליו קטרוג? מה אתה אומר יעקב? לי זה מגיע, לא, לרשע הזה זה לא מגיע. תגידי, שאתם נולדתם, הנקודת פתיחה שלכם לכאורה הייתה אותו דבר? לא. עשיו נולד אדמוני, שעיר, איש חם כזה. איש חם כזה שליבו יותר חם גם לנטות לעבירה. אתה יעקב נולדת כזה, ילד טוב, בלי יצר הרע, איש תם יושב אוהלים. אולי אם אתה היית נולד עשיו, גם אתה היית נופל כמו עשיו. מה אתה מתרבן עליו? כאילו אתה איזה צדיק. אולי אם אתה היית עשיו, גם אתה היית כמוהו. ויעקב כביכול רובצת עליו משימה להוכיח שגם אם הוא היה עשיו, הוא היה יוצא יעקב. איך הוא מוכיח את זה? שימו לב. שיעקב יוצא בפרשת השבוע, הוא נכנס לבית המדרש של שם ועבר 14 שנה. אומרת הגמרא, וילן שם מלמד ש14 שנה הוא לא ישן על מיטה. אתם מבינים מה זה 14 שנה? הבן אדם, מה שנקרא דופק שטייגן, יושב, לומד מבוקר ועד לילה, יום, תח. 14 שנה, לא עלה על מיטה לישון. אחרי 14 שנה הוא עוזב את בית המדרש והולך לבית לבן. מה הוא עושה בבית לבן? שיעקב מדבר עם האנשים שלו לפני שהוא בורח מבית לבן, הוא מספר להם, מה הוא אומר להם? הייתי ביום, אכלני חורב וקרח בלילה, ותידת שנתי מעיניי, גנובתי יום, גנובתי לילה. מה אומר יעקב לאנשים שלו? אני אצל לבן עבדתי 24 שעות.
ימים, לילות, כל הזמן הייתי בעבודה. רגע, אדוני, אתה היית אברך 24 שעות ביממה. איך פתאום הפכת להיות פועל 24 שעות ביממה? תשלב תורה ועבודה, תעשה חצי יום חצי יום. איך מ-14 שעות, 14 שנים של לימוד רצוף, הפך יעקב לפועל כזה? מה זה המעבר החד הזה? אלא מה? יעקב שיצא מבית שם ועבר ואמר שלום יעקב, אני מהיום עשיו. כי בתור יעקב הוכחתי שאני יעקב, אבל אני כרגע במשימה להוכיח שגם בתור עשיו בחוץ, בשדה, בחיכוך עם האנשים, אני אצליח להישאר יעקב. ואז הוא יוצא מבית המדרש והולך להיות עשיו, יורד לשטח, הולך לחיות עם לבן, עם אנשים רמאים, יצר הרע. ככה הוא עובר 20 שנה בבית לבן. ואז שהוא חוזר אחרי 20 שנה ופוגש את עשיו, מה הוא אומר לו? עם לבן גרתי, הייתי אתה בדיוק כמוך. אל תחשוב שישבתי כל היום בבית המדרש. יצאתי מבית המדרש כדי להתנסות בניסיונות שלך. ותרי"ג מצוות שמרתי. נשארתי יעקב. ואז פתאום אתה רואה באופן פלא. מה עשיו עושה בפרשה הבאה? הוא בא, מלחמה, 400 איש. אחרי שהוא פוגש את יעקב, וילך עשיו שעירה, התקפל והלך. מה קרה? ברגע שהוא קלט שאין לו כבר כוח מול יעקב, כי יעקב הוכיח לו שגם בתור עשיו הוא נשאר יעקב, עשיו הבין שזהו, אין לו יותר מה לטעון, אין לו יותר מה לדבר. אז כלומר, כל המהלך של יעקב שהוא הגיע לבית של לבן, זה היה להוכיח את העמידה שלו, את העמידה המתמידה שלו בעבודת השם. הוא לא מתקלקל, הוא לא מתבלבל מכל מה שהוא רואה בבית לבן, הוא ממשיך בצדקת דרכו, שומר על עצמו כיעקב, ואז הוא מצליח אחרי עבודה מתמדת ועיקשת ועקביות וכל מה שהוא עשה, הוא מצליח להגיע לעשיו ואומר לו, בבקשה לך, בבקשה, הנה, אני בתור עשיו יצאתי יעקב, וכאן עשיו נכנע. מכאן אני רוצה להתחבר לנושא שעמדנו בו שבוע שעבר, ואני עומד על הנקודה, העקביות הזאת, ההתמדה הזאת של יעקב במשך כל מה שעבר עליו, שהוא הצליח לשמור על הנקודה האמיתית שבו ושרד את הכל, וברגע שזה הוא שמר על זה, אף אחד כבר לא עומד מולו, עשיו מקפל את הציוד והולך הביתה. כי ברגע שמשהו הוא עקבי ורציני ומתמיד, הוא מצליח. ובזה סיימנו שבוע שעבר. שבוע שעבר דיברנו על הנושא של המשמעת, וסגרנו את השיעור עם כמה נקודות בנושא המשמעת, ואני רוצה לתמצת אותם ולהמשיך הלאה. נושא ראשון אמרנו, חובה שאדם שרוצה לקיים משמעת בתוך הבית שלו, זה עקביות. אם אתה לא עקבי, חבל לך על הזמן. אתה רוצה להשליט משמעת במשהו, תהיה עקבי. זה צריך להיות ברור, החלטי, ככה זה אצלנו בבית, זה הרצון שלנו, אנחנו הולכים עם זה, זה לא משתנה, זה לא יורד מהפרק, זה. אם אתה תהיה עקבי בדבר, הילדים או החניכים יקבלו את זה כדבר ברור, שאי אפשר להזיז אותו, והם ילכו עם זה תמיד. אבל אם אתה זיגזג, ויום כן, ויום לא, ויום למה לא, ואולי, ואתה דוחה, ומבליג ושותק, אז הם רואים שזה לא רציני. אם זה לא רציני, זה לא יעבוד. משמעת, פירושה, קו ישר, כל הזמן. עקביות, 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 עקביות. דבר נוסף שהזכרנו, והוא חשוב מאוד מאוד מאוד, כשאתה מדבר על משמעת, אסור לך לעולם לעמוד מול הילד שלך במאבק אישי. והרבה פעמים בקל אנחנו נמשכים למאבק אישי. אתה אומר לו לעשות משהו, הוא אומר לך, אני לא רוצה לעשות, לא בא לי, לא מתחשק לי, ואז אתה נפגע ממנו, ואז אתה מתקיף אותו, ואז אתה מראה לו מי הגבר, אתה מראה לו מי החזק, ומי הבעל הבית, ומי מחליט פה, ומי קובע פה. וזה כבר מזמן עבר את התחום של החינוך, ועבר למאבק אישי. וברגע שעברת למאבק אישי, קודם כל זה לא יעיל, ב' ודאי שלא תשיג פה משמעת. מהפגנת כוח וחוזק לא משיגים משמעת. אז מאוד מאוד צריך להיזהר. לא להגיע למאבקים אישיים. וכדי לא להגיע למאבקים אישיים, ההוראה שאתה נותן, היא צריכה להיות רגועה, בלי כעס, בלי צעקות, בלי שום דבר. הכי רגוע שבעולם. הכי רגוע שבעולם, אבל החלטי. החלטי וסמכותי. אתה רוצה להגיד לילד שלך שהוא צריך... אני יודע מה, להתקלח, לעשות שיעורי בית, לקום לתפילה בבוקר,
לא משנה, הלכת קצת על דברים גדולים, לא משנה, אתה צריך, בוא נתייחס רגע לתקום התפילה בבוקר, נשאיר את זה להמשך. בוא נגיד, אתה רוצה שהוא כל יום יסדר את המיטה שלו בבוקר שהוא קם. נניח שזה מאוד חשוב לך הנושא הזה. שוב, גם מראש, אל תתעקש על שטויות. תחשוב באמת על מה שאתה רוצה באמת לחנך, תחשוב דברים באמת רציניים. נניח, אבל בואו ניקח את זה כדוגמה. אני רוצה שכל יום שהוא קם יסדר את המיטה שלו בבוקר. חשוב לי, אצלי זה חשוב מאוד. אתה לא נכנס לו למאבק אישי. אתה פשוט מודיע לו, אני רוצה מהיום שאתה קם בבוקר, שתסדר את המיטה. זהו, הכי פשוט, הכי סמכותי והכי פשוט. אני רוצה שכל בוקר אתה תסדר את המיטה. זהו. והיה והוא לא סידר, והוא צפצף עליך, אתה לא משתגע איתו עכשיו, אתה שוב חוזר. אני ביקשתי שהמיטה שלך תהיה כל בוקר מסודרת. לא צריך להתעצבן, לא צריך לעשות פרצוף חמוץ, לא, פשוט תגיד את זה בצורה הכי סמכותית. תודיע לו שזה מה שאתה רוצה. אצלנו בבית, הוא אומר לך, לא, מה צריך? אצלנו בבית, אנחנו רוצים שהמיטה תהיה מסודרת בבוקר. זהו. ברגע שהוא עונה לך ואתה מתחיל להתעצבן עליו, וגם, לא תרוויח כלום. ולכן גם אמרנו דבר מאוד חשוב, משמעת לא חייבת להיות כאן ועכשיו. כלומר, זה לא אומר, אם אני רוצה שהוא יסדר את המיטה כל בוקר, זה לא אומר שאם אני אמרתי לו היום, אתה מסדר את המיטה שלך בבוקר, זה חייב להתבצע היום. ואם היום זה לא יתבצע, אז צריך להפוך את העולם כדי שזה יתבצע היום, כדי שיהיה משמעת. לא. לא. יכול להיות שביום הראשון הוא לא יקשיב לך. יכול להיות שביום הראשון הוא לא יקשיב לך. אתה לא יוצא מהכלים, ואתה לא מתחיל להשתולל. אתה מחכה למחר, ואתה אומר לו את זה עוד פעם. ואתה אומר לו את זה, ואם זה גם מחר לא קרה, אז אתה אומר לו את זה אחרי זה עוד פעם, בערב או בבוקר, בצורה הכי רגועה והכי סמכותית. בסוף, הוא יבין את זה והוא יעשה. הזמרנו שבוע שעבר מה ההיגיון שעומד מאחורי הדבר, אני לא רוצה להאריך בזה עוד פעם. יש פה איזשהו היגיון שעומד מאחורי המערכת הזאת. בסוף, אם אתה תעשה את זה בצורה סמכותית, הוא יקבל את זה, והוא יתחיל לעשות את זה. אבל זה לא חייב להיות כאן ועכשיו. כי בדרך כלל, שאתה רוצה משהו שיקרה כאן ועכשיו, והוא מתנגד, אז אתה מיד נכנס למאבקים אישיים. לא, לא כאן ועכשיו, הכל בסדר, באופן רגוע, תודיע לו, תגיד לו את זה, וזה יגיע. סמכותי וברור. בלי כעס, בלי עצבים, בלי... הרבה פעמים אנשים נעלבים מהילדים שלהם, וזה סתם איזשהו דבר מצחיק. מה אתה נעלב מילד בן 3, 4, 5? מה אתה נעלב ממנו? מה אתה... מה הוא בגיל שלך בכלל? מה אתם באותו סקאלה בכלל? מה אתה נעלב? מה אתה לוקח ממנו? הילד שלך אמר לך איזה מילה, אתה נעלב. הילד תגיד, הוא בחור כבר, אז יותר אולי יש מקום. אבל ילד קטן, ילדה בת 4, 7, 8, אמר לך איזה מילה. אתה לוקח את זה אישי עכשיו, ונפגע ממנו. תגידי, מה? זה ילד, מה אתה עכשיו נכנס איתו? לא שזה צריך לעבור בכלום, אבל לא להיפגע מזה אישית, זה לא משהו אישי. אל תיקח דברים באופן אישי. צריך להביא את זה בצורה הזה, ולכן סמכותיות ברור. אז יש לנו עקביות, יש לנו סמכותיות, ויש לנו, אמרנו, שזה לא חייב לבוא כאן ועכשיו. דבר מאוד חשוב, אם אתה רוצה באמת להרגיל את הילד שלך למשמעת, טוב שכבר מגיל קטן, אתה תתרגיל אותו לפקודות ולביצוע משימות. אפילו ילד מקסים, שהוא ילד טוב, וכל מה שהוא אומר, אפילו בלי שיגידו לו הוא עושה, זה לא משנה. תרגיל אותו לקבל פקודה ולבצע אותה בדבר הכי פשוט שבעולם. הכי פשוט והכי רגוע והכי... שהוא היה עושה את זה גם בלי שתגיד לו, אבל תהפוך את זה לפקודה להוראה וביצוע, כדי שהוא יתרגל לבצע. הכי פשוט שבעולם. הוא נכנס עם התיק שלו, בדרך לחדר, תגיד לו תשים את התיק בחדר. עכשיו, בחדר גם ככה הוא היה שם את זה. לא משנה. נתת ההוראה והוא ביצע אותה. תרגיל אותו מגיל קטן לקבל הוראה הכי פשוטה, הכי ברורה, הכי לא מסובכת, הכי כיפית, ושהוא יבצע כי אתה אמרת, וככה אתה מרגיל אותו בעצם להיכנס למסלול הזה, שהוא מקבל הוראה, מבצע אותה, ואז בעצם אתה יכול להמשיך עם הדבר הזה הלאה. עכשיו, מאיזה גיל בעצם צריך להתחיל לחנך ילדים למשמעת? מאיזה גיל אתה מתחיל לחנך ילד למשמעת? תלוי בילד. לא רוב שילדים יותר מושמעים, שילדים פחות. יש משהו קבוע. אז אני אחלוק עליך, אני אגיד לך גם למה. זה נכון שלכאורה, אתה אומר ככה, כל עוד שאני לא צריך את זה, אני לא אשתמש בזה. אבל אתה אומר, אז בואו נגיע לפיצוץ, ואז נפתור אותו. לא.
אם נסדר את הדברים מראש, אז לכאורה לא נגיע למקום של החוסר משמעת, כן? ולכן, התשובה לכאורה, אם אנחנו שואלים את עצמנו, מאיזה גיל להרגיל ילד לחינוך? הווה אומר, מהרגע שהוא יודע להבין. כלומר, הוא יודע להבין שאני נתתי לו הוראה. זה לא תלוי גיל? לא, זה פחות מגיל שנה יכול להיות. פחות מגיל שנה. לא שעכשיו הוא מבין בעומק, אבל לפי הטון הוא מבין שנתנו לו איזושהי הוראה פה. וזה גיל קטן מאוד. ילד מגיל קטן מאוד שנותנים לו, שהוא שומע את ההורים שלו באיזה קול סמכותי כזה, הוא מבין שנתנו לו פה הוראה. עכשיו, אם אתה מתחיל מגיל כזה כבר לתרגל איתו משמעת, הוא יגדל למשמעת. הוא יגדל למשמעת ברורה, ואז הנושא יהיה הרבה יותר קל. תן דוגמה, איך בעצם אני עושה את זה? ילד שלי ילד עכשיו בן שנה. מה אני מרגיל אותו? שמה? איזה משמעת יש בו? תן דוגמה. נניח אני קובע אזור בבית שאני לא רוצה שהוא יגיע לשם. איזשהו פינה בבית שאליה אני לא רוצה שהוא יגיע. אני מחליט שזה תחום האדום בשבילו, לשם הוא לא נכנס. יופי. אני משחרר אותו בבית, הוא מתחיל לזחול והולך לפינה ההיא. אני לוקח אותו ואומר לו לא, ושם אותו במקום אחר. והוא רק פעם מיד יזחל לשם. אז אני עוד פעם לוקח אותו ואומר לו לא, אנחנו לא הולכים לשם, ושם אותו פה. יופי. עכשיו עוד פעם ילך לשם, כי הוא ילד פחות בגיל שנה, הוא בכלל לא עכשיו תופס שהוא חוצפן, שהוא הולך לשם. וככה אתה מתחיל להרגיל אותו, לשמוע לו. ואני לא נותן לו שהוא בא לשם, אני מזיז אותו משם. עכשיו, כדאי מאוד, אם אתה בוחר לעצמך כזה דבר, תבחר דבר כזה שאתה יכול גם לגרום שהוא לא יכול להגיע לשם, כי אתה לא רוצה עכשיו כל היום להזיז אותו משם. ומצד שני אתה רוצה להיות עקבי, כי אם אין עקביות אמרנו שאין כלום. אז תיקח מקום כזה שאתה יכול לחסום אותו באופן מוחלט. ואז ברגע שימאס לך לחנך אותו, פשוט תחסום את המקום. ואז סגרת את הפרשייה. עוד שבוע, עוד פעם תפתח, עוד פעם הוא נכנס לשם, עוד פעם אתה מזיז אותו, לא. זהו. לאט לאט אתה מכניס לו לראש, אדוני. יש פה משמעת, אתה לא עושה פה מה שאתה רוצה. וזה נכנס. וזה נכנס גם לילד קטן. הוא מורגל לשמוע שיש מישהו שאומר לו מה לעשות. ויש מישהו שלא מרשה לו דברים. והוא יציית לזה, ולא ייתנו לו לעשות משהו שלא רוצים שהוא יעשה. זה בעצם תרגול לחינוך. עכשיו אתה שואל את עצמך שאלה, מה אתה רוצה? ילד בן שנה, מה אתה מתסכל אותו? למה אתה מתסכל ילד בן שנה? תן לו לחיות, לזרום, יגיע לגיל קצת יותר מבוגר, כמו שאתה אומר לכאורה, ואז נתחיל לעסוק בזה. ברגע שנראה שהוא כבר מתחיל להיות כזה, אז תתחיל. למה אתה מתסכל ילד בגיל כמה חודשים, ואתה כבר מתחיל לשגע אותו? מה התשובה? תן לזה משל. אם ילד עכשיו יש לו מכונית, קיבל מכונית, משחק איתה על הרצפה. הוא נוסע עם המכונית, ואז הוא מגיע לקיר והוא לא יכול לעבור. כי הקיר מפריע לו. אז מה הוא עושה? מתעצבן, דופק את המכונית בקיר, מתחיל לצעוק, מתחיל לבכות, הוא נתקע, זה לא עובר לו. עד שפתאום הוא מבין שזה קיר, ואי אפשר להזיז קיר. אז בפעם הבאה שהוא יבוא לשחק, הוא כבר לפני שהוא יגיע לקיר, יפנה ימינה וייסע מהמקום. למה? כי הוא מבין שעומד פה קיר, וקיר אי אפשר להזיז. אז מה יש להתווכח עם הקיר? אז הוא מבין שזה לא ככה. אותו דבר פה. אם אתה מראש, זה לא שכשאתה מחנך ילד בגיל כמה חודשים אתה עושה לו תסכול, זה בדיוק הפוך. אם אתה תחכה שהוא יתנגש בקירות ואז תתחיל לחנך אותו לחינוך, אז הוא כבר יהיה מתוסכל. אז הוא כבר יהיה מתוסכל. כי הוא יתרגל למשהו ופתאום אתה מתחיל להגיד לו לא ולא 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 ולא, אז הוא נהיה מתוסכל. אבל אם מראש אני מרגיל אותו שיש פה קיר, להיכנס לשטח ההוא זה קיר, אז הוא מראש יודע שלא נכנסים לשם. אז זה יכול להיות לרגע של תסכול, אבל מיד הוא יעלה על הגל ויתרגל לדברים האלה. כלומר, ככל שאתה מרגיל את הילד מגיל יותר קטן לחינוך, למשמעת, משמעת יותר נכון, אז הדבר הזה יקל עליו, וככל שהוא יגדל הוא יהיה מורגל לקבל הוראות, וידע שיש דברים שאסור לו לעשות, יש דברים שאסור לו לבצע, ואז ממילא הוא יוכל להתקדם בעצם בכיוון הזה, בדבר הזה. תודה רבה, בגלל שאמרתי, זה משמעת לחינוך. בגיל חינוך זה מושג הלכתי שיש דעות, מתי זה גיל חינוך? יש דעות פוסקים. נכון. אז משמעת זה באמת מגיל... כי אין לי מה להסביר לילד בגיל כמה חודשים, תשמע, זה מסוכן אם אתה תיכנס לשם. אני כרגע עובד איתו על משמעת. החינוך בא בעצם
ואחר כך. עכשיו, ממילא, וכמו שגם הזכרנו, ברגע שילד מורגל למשמעת מגיל קטן, כל הנושא של עבודת השם ויראת שמיים, כמובן שיהיה לו הרבה יותר קל. למה? כי אם ניקח לדוגמה, קחו נגיד שני אנשים, אחד אדם עם יראת שמיים ואחד אדם שאין לו יראת שמיים, ושניהם יש להם ניסיון. והיה להם איזה ניסיון בעבודת השם, איזה ניסיון רוחני. האם הכוונה היא ששניהם חווים את אותו ניסיון, אלא שיש לו יראת שמיים, יש לו יותר כוח ולכן הוא מצליח להתגבר? או שהחוויה של הניסיון שלהם היא שונה מלכתחילה? התשובה היא שאותו אחד שיש לו יראת שמיים הוא חווה את הניסיון מלכתחילה יותר קל. למה? כי הוא מורגל להתגבר. אז שמגיע לו ניסיון הרבה יותר קל לו להתמודד, זה הרבה פחות קושי. זה לא ששניהם מתקשים באותו קושי והוא בעצם חזק יותר, לא. הקושי הוא פחות קושי, למה? כי אני מורגל לכזה דבר, אני מתורגל לזה. אז שוב יוצא שכאשר אתה מחנך למשמעת נכונה, הכלים שיש לילד הם גם כלים לעבודת השם, כי בעצם בעבודת השם יהיה לו הרבה יותר קל לקבל שיש מישהו שאומר לו מה הוא צריך לעשות, ואז מלא הוא יוכל לקיים את זה. טוב, עד כאן עסקנו בעיקר בצורה הנכונה של המשמעת. איך בעצם משמעת צריכה להיעשות? אמרנו עקביות, אמרנו סמכותיות, אמרנו ברוגע, אמרנו לא להיכנס לפסים אישיים, יפה. מה אסור שיהיה במשמעת? מה יכול לקלקל את המשמעת? מה שאתה בא להשליט משמעת, איזה טעויות אסור לך לעשות? אז ככה. אז התנגחות אמרנו, זה בצורה האיך כן. מה לא? אני באמת רוצה לעשות משמעת, אני עושה את זה בצורה הנכונה, מה אני צריך להישמר שלא לעשות? אז דבר ראשון, וזה כולנו נופלים בדבר הזה. להיות דוגמה אישית. לפני, לא מדבר לפני, זה זו דוגמה אישית. אנחנו מדברים כרגע על המשמעת כמשמעת. מה הטעות, וזו טעות נפוצה, ואנחנו נופלים בה על ימין ועל שמאל. שאני אומר לילד, אם תשמע לי, תקבל פרס. או אם לא תשמע לי, תקבל עונש. זה מאוד עוזר. זה מאוד עוזר בשטח. זה מפעיל את הילד חבל על הזמן. או מפחד, או מרצון לקבל את הפרס, אבל משמעת לא יהיה פה. למה? כי אם אמרת לילד, תסדר את החדר כי תקבל פרס, אז הוא לא מסדר את החדר כי הוא ממושמע, הוא מסדר את החדר כי הוא רוצה פרס. או אם אמרת לו, וזה בדרך כלל נראה לי יותר קורה, תסדר את החדר כי אם לא תצא היום אחר הצהריים מהבית, כי אם לא תקבל מה שהבטחתי לך, טעות, לא אמרתי טוב. לא תקבל מה שהבטחתי לך, זה לא, אם הבטחת, אז אתה לא יכול... לא אמרתי הבטח. לא תקבל מה שהיית... אז הוא יעשה את זה כי הוא רוצה לקבל, לא כי הוא ממושמע. אז יוצא שכשאתה מלווה, אתה בעצם רוצה לגבות את המשמעת. איך אתה מגבה את המשמעת? מחשיף לסיוע. איך הסיוע? פרס, עונש, ועוד יותר בקל שאנחנו נופלים, זה איומים. איומי, אתה מאיים. אם לא תסתדר, ככה וככה יהיה. עכשיו בוא, אתה לא תעשה את זה, והילד הכי טוב יודע שאתה כולך דיבורים. אבל זה כבר נהיה לנו חלק מהשיגרא דלישנא. כאילו משמעת חייבת, שאתה נותן איזו הוראה, אתה חייב להוסיף בסוף איזה איומון, איזה משהו כזה שיגרום לילד לעשות מה שאתה רוצה. והכי גרוע שאתה אומר לו, ואם לא תעשה ככה, אוי ואבוי מה אני אעשה לך. אני לא יודע מה אני אעשה לך, זה הכי גרוע. כי אז אומר בכלל, אתה יוצא, אומר בכלל כן, אני יודע שאתה לא יודע מה תעשה לי. אני יודע, אל תספר, אני יודע טוב מאוד שאתה לא יודע מה תעשה לי, כי באמת לא תעשה לי כלום. ואז שאתה מוסיף למשמעת שלך איזשהו איום, או ענישה, או פרס, הרסת את המשמעת. הרסת. לא צריך את זה. לא צריך את זה, זה מיותר. אם המשמעת תעשה בצורה הנכונה, ובטון הנכון, ובסמכות הנכונה, היא לא צריכה עזרים, היא לא צריכה סיוע. היא תעבוד כי היא יכולה לעבוד. היא תעבוד כי היא קיימת. ברגע שאתה מתחיל לגבות אותה מכל מיני דברים, זה הכל בא על חשבון המשמעת. עכשיו, ילד הוא לא נולד עם משמעת מובנה. זה משהו שהוא צריך לרכוש אותו. עכשיו, תוך כדי שהוא גדל, הוא מפתח לעצמו את המשמעת.
עכשיו, אם יצאנו ודיברנו על זה בתוך נקודת הנחה שילד רואה את העולם כולו כאילו הוא המלך פה בעולם. ילד מצדו הוא המלך, העולם מתנהל לפיו, הוא הבעל הבית פה. אז כל דבר שקורה בעולם, שהוא בונה אותו, הוא בונה את זה לפי איך שהוא רואה את הדברים, כי הוא פה, הוא הקובע, הוא הבעל הבית. ולכן אם הוא יקבע לעצמו משמעת נקייה, משמעת אמרו הוא עושה, אז ככה תיקבע אצלו משמעת. אבל אם משמעת תיכנס לו לראש בתור עונש, צריך תמיד איזה עונש, או איזה פרס, או איזה איום כדי לתפעל את המשמעת, אז בשבילו זה תהיה משמעת, וברגע שלא יהיה עונש, או לא יהיה פרס, או לא יהיה איום, אז הוא לא יקשיב לך, כי הוא לא באמת ממושמע, לא חינכת אותו להיות ממושמע. אלא מה? הוא עובד על פרס, ולכן כל הנושא הזה משמעת, זה צריך להיות משפט נקי. אל תוסיף מסרים, טוב, תעצור, נתת את ההוראה, תעצור. אל תגבה, אל תאיים, אל תבטיח הבטחות, זה לא צריך את כל הדברים האלה. זה מיותר. זה לא שעונש ופרס הדברים מיותרים, הם כלים להפעלה שבפני עצמם, אבל הם לא אמורים לבוא כעזרה למשמעת. משמעת לא צריכה אף אחד, היא מסתדרת עם עצמה. תעשה אותה נכון, היא לא צריכה שום עזרים וסיוע מאף אחד, ולכן העונש והאיומים והפרסים הם רק מקלקלים את המשמעת, ולכן צריך להבדיל ביניהם ולא לחבר אותם. עוד דבר שהוא מפריע מאוד במשמעת, זה הסברים והצטדקויות. וזה הרבה פעמים נובע ממקום טוב. ההורה לא נעים לו לבוא לפעמים ולהנחית על הילד בקשה. הוא מרגיש אם זה לא נעים. הוא מרגיש אם זה לא בסדר. מה הילד השם עכשיו שאני אומר לו בוא תסדר את הסלון? למה? מה הוא עשה? ילד. אז אתה מסביר לו את ההיגיון. אז אני מסביר לו איזה הסבר, למה אמרתי לו לעשות כזה דבר. או שאני אומר לו, אתה היום אחר הצהריים, אתה לא רוצה ללכת לחבר, אני אומר לו, לא, אתה לא הולך לחבר. זאת אומרת, רגע, אבל מה הוא ירגיש? איזה אבא רע אני? איזה אמא רע אני? למה אני לא נותנת ללכת? אז אני אסביר לו למה. אל תלך אליהם בגלל ש... מה עשינו? עוד פעם קלקלנו את המשמעת. כי הבאת לו הסבר, ובגלל שהוא הבין את ההסבר, וההסבר מניח את דעתו, אז הוא ישמע לך. אבל ביום שההסבר שלך לא יספק אותו, או שהוא לא יסכים איתו, או שזה לא יתאים לו, אז הוא לא ישמע לך. כי כל מה שהוא הורגל לשמוע כי זה יסתדר לו, כי זה היה לו ברור. אבל ביום שזה לא יסתדר לו וזה לא יהיה ברור, אז הוא לא ישמע. אז לכן גם כשאתה נותן הוראה של משמעת, אל תספק הסברים. אתה לא צריך להסביר לו למה אמרת לו את זה. אתה לא צריך להסביר לו למה. אתה לא צריך גם להצטדק ולהרגיש לא בנוח. אתה החלטת שזה דבר נכון? תחשוב טוב לפני כן, אבל אתה החלטת שזה דבר נכון? זה דבר שאתה רוצה שהוא ישמע לך? תן את זה נקי! תן את זה נקי! בלי הסברים, בלי צדקויות. עכשיו, לפעמים הילד באמת שואל בשביל להבין, לא בתור מרידה, לא בתור... הוא באמת סקרן, הוא רוצה להבין מה עומד. למה באמת אתה אומר לו אל תלך לחבר הזה? הוא באמת רוצה להבין, אבל למה לא ללכת לחבר הזה? מה הבעיה? אין איסור לספק לו הסבר. אם אתה רואה שבאמת הוא שואל את זה ממקום נקי וטהור ולא בתור מרידה ואתה רוצה להסביר לו, תסביר. אבל זה לא שאתה תרגיש לא בנוח ולכן הסברת. זה לא שאתה מפחד מהפקודה שנתת ולכן אתה מסביר. לא. אתה מסביר כי אתה רואה פה סקרנות, כי אתה רואה באמת איזשהו צורך להסביר. בסדר, אז תסביר, מדי פעם זה לא מזיק. אבל לא שכל פעם אתה תהיה מחויב אחרי משמעת לתת הסבר, כי אז אין משמעת, שברת את המשמעת. אז לכן משמעת צריכה להיות נקייה, בלי הצטדקויות ובלי הסברים. נקייה, רצינית, מסודרת, היא תעבוד לבד. שוב, היא לא צריכה את ההסברים שלך, אל תספק לו דברים, זה רק בעצם מקלקל. יש אפשרות לפעמים כן להשתמש בעונש כעזר למשמעת, אבל בצורה מאוד מסוימת. דוגמה, לפעמים אנחנו כן רוצים לעשות שימוש באיזשהו עונש, כי אנחנו רואים שחייבים פה איזשהו משהו כדי לקדם את הדבר. לפעמים נגיד אני בא עם איזשהו רעיון קצת מחודש בבית, או איזשהו רעיון מהפכני קצת, ובאמת זה קשה ליישם אותו. וכדי ליישם אותו אני מרגיש שאני חייב פה באמת איזשהו כלי עזר.
עכשיו אמרנו שלהתלות את זה בעונש זה לא טוב, איום לא טוב, פרס לא טוב. איך אני כן יכול לעשות את זה בצורה טובה? ספר להם סיפור, סיפר אותו הרב יעקובזון. הוא אומר שהוא היה להם איזשהו בית ספר לכאלה שעברו כבר כמה מקומות והגיעו לשם כבר עם מטען גדול על הגב. מטען של חוצפה, של מרד, של חוסר הקשבה, חוסר ציות וכו'. והם ניסו לבנות איתם איזשהו מהלך חדש, להביא אותם, ליצור אמון חדש ולהביא אותם למקום טוב. עכשיו, היות שהחבר'ה כאלה כבר היו שבעים בכל מיני ניסיונות וכל מיני דברים כאלה, היה מאוד קשה לעבוד איתם. מאוד קשה לעבוד איתם. כי לא היה להם אמון במערכת, והם לא היו מוכנים לשמוע כלום, והיה מאוד קשה. העבודה, לבנות איתם מערכת, זה היה מאוד קשה. עכשיו, לבוא ולהעניש אותם, זה גם היה תקלה. כי כמו שאמרנו, העונש גורם הרבה פעמים רק למרד ולדווקא. היה צריך ללכת איתם בטוב. אבל מצד שני, היה חייב קצת, בכל זאת, היה צריך להחזיק אותם, היה צריך להשתמש קצת בעונש. אבל מצד שני, אז הוא אומר, היינו בבעיה, לא ידענו באמת מה לעשות. איך אנחנו מצליחים מצד אחד לא להעניש, אבל מצד שני כן להצליח להביא איזשהו עזרים שישמרו את המסגרת. איך עושים את זה? ואז הוא אומר, החלטנו ללכת על רעיון מסוים, ולא לקרוא לזה עונש, אלא לקרוא לזה תרגול. תרגול. איפה תרגול ועונש מתחברים אחד עם השני? איפה הם מתחלפים אחד עם השני? הוא אומר, ניסינו להכניס את זה, כאילו להגיד לילד שזה לא, הוא לא מקבל עונש, אלא הוא מקבל איזשהו תרגול שיעזור לו לשמור על עצמו, או כדי לעשות את מה שהוא צריך לעשות. הוא אומר, אבל זה לא, זה היה משחק מילים, זה לא עבד, זה לא היה טוב. הוא אומר, עד שפעם אחת הקדוש ברוך הוא זימן לנו איזשהו מקרה, וזה הצליח להעלות את הנושא על הגל. מה היה? הוא אומר, היה איזשהו סיפור שהגיע כמעט לפיקוח נפש, שילד התנדנד על הכיסא, וזה ממש הגיע לסכנה, וזה היווה בעיה. הוא אומר, ולכן החלטנו לצאת במוסד עם כלל חדש, שאסור להתנדנד, כי באמת זה הביא ילדים למצבים של פיקוח נפש. ולכן החלטנו, אומר, כינסתי את כל התלמידים, והודעתי להם שלא מתנדנדים. אסור להתנדנד על הכיסאות. עכשיו, רציתי שזה יעבוד, וזה קשה לילד לא להתנדנד, אז כדי שזה יעבוד, אמרתי להם, כדי שאנחנו נוכל לתרגל, הוא אומר, אני לא נעים לי להגיד לכם כזה דבר, אבל אני חייב, כי זה מביא למקרים מסוכנים, וכדי לתרגל את זה, ולהקנות לעצמנו את ההרגל לא להתנדנד, נקבע שמי שיתנדנד בשיעור, הוא יישאר עומד עד סוף השיעור. יפה, נכון? מכבסת מילים כזאת. לא עונש, אלא תרגול. אנחנו רוצים לעשות את זה, אנחנו חייבים לעשות את זה, אין ברירה, כי זה חשוב. וכדי שנעמוד בזה, אז נתרגל את זה בצורה כזאת שמי שכאן יתנדנד בשיעור, יצטרך לעמוד עד סוף השיעור. הוא אומר, עדיין הרגשתי שזה קשה להביא כזאת פקודה, וזה לא יעבוד, הוא אומר, ואז היה לי שיעור, נכנסתי לכיתה לשיעור, ועדיין אני בעצמי לא יודע איך זה יעבור, זה יתקבל, זה לא... הוא אומר, ואז הקדוש ברוך הוא נתן לי רעיון. שימו לב, דבר מדהים. הוא אומר, אני יושב בכיתה ומלמד, והתחלתי להתנדנד בעצמי. אני מלמד ומתנדנד. הוא אומר, ואז אני קולט את הילדים מתלחששים ביניהם, עושים מרפקים אחד לשני. התעלמתי, המשכתי ללמד, כאילו אני לא שומע כלום. ואני שומע אותם. ביניהם. ואז אמרתי להם, מה קרה? למה הכיתה לא רגועה? למה יש פה הרבה לחשושים? אז הוא אומר, אז אחד הסמיק, ואמר, הרב מתנדנד. אז הוא אומר, עשיתי פרצוף מופתע, ונבוך כזה, כאילו תפסו אותי על חם, ואז אמרתי, אז מה התרגול שקבענו? אז הילד אמר, לעמוד עד סוף השיעור. אז אמרתי, אז אני אעמוד עד סוף השיעור. הוא אומר, קמתי ונעמדתי עד סוף השיעור. הוא אומר, והילדים היו בהלם. אומר, הם היו בהלם. הוא אומר, מאז זה עלה על הגל. מאז זה עלה על הגל. כי בעצם הם קלטו שזה באמת לא עונש. כי האדם לא מעניש את עצמו הרי, נכון? המורה לא מעניש את עצמו, הוא מעניש את התלמידים. ופה המורה העניש את עצמו, משהו שזה לא עונש, אלא מה? זה תרגול. כי בכל זאת אנחנו בני אדם, וכדי לתזכר את עצמנו ולהרגיל את עצמנו למשהו, אז אנחנו עושים כל מיני עזרים וסייעים לדבר. אז הוא אומר, וככה זה עלה, והתחלנו לעבוד עם זה, וזה באמת עשה שינוי מבורך. כלומר, יכול להיות
שלפעמים בן אדם משתמש, הוא רואה איזשהו צורך להשתמש באיזה סוג של עונש, אבל אל תקרא לזה, אל תביא את זה בתור עונש, כי עונש אמרנו לא טוב, מקלקל, הוא הורס. אלא מה? תביא את זה בצורה של תרגול. תגיד לילדים, אנחנו החלטנו בבית לעשות כך וכך, כדי שנצליח באמת להתרגל לזה, אז אנחנו כולנו באותה סירה, בואו נקבע שמי שכן עושה, אז ככה וככה. זה לא בא כעונש, זה בא כתרגול, וזה כן דבר שיכול לעבור במקום שצריך אותו. אבל באופן כללי, שאנחנו מדברים על משמעת, משמעת חייבת להיות נקייה. משמעת חייבת להיות נקייה, בלי התחייבויות, בלי עונשים, בלי הצטדקויות, בלי הסברים. משמעת כמשמעת, וזה עובד, וזה יופי. רק אתה צריך להאמין בעצמך במה שאתה אומר. אתה צריך להיות בטוח בעצמך, ואתה צריך להיות עקבי. אתה צריך כמובן, אם הזכרת מקודם דוגמה אישית, כמובן שאתה לא יכול לתת הוראות ולסתור את עצמך כשלעצמך. למרות שילד יכול להבין שיש משהו שאבא ואמא עושים ואני לא יכול לעשות. זה לא מופקע. כלומר, אם אני אחליט עכשיו להגיד לילד שבמשך השבוע הוא לא שותה קולה רק בשבת, ואני אמשיך לשתות קולה כל השבוע, זה לא בהכרח סתירה. זה לא אומר שהילד יגיד, לי אמרו לו ולאבא אמר כן. נכון, כן, לאבא כן, לך לא. זה לא בהכרח סתירה בראש של הילד, כי יש דברים שלאבא מותר ולך אסור. מה? גם אבא הולך לישון בשעה מאוחרת ואתה הולך בשעה מוקדמת. מה? אז הילד יגיד, למה אתה הולך לישון? מה זה למה? כי אני אבא ואתה הילד, הכל ברור. כאילו זה לא... אף אחד לא הולך לישון בשבע כי הוא אמר לילדים שלו לישון בשבע, נכון? למה? כי זה לא מופקע שילד יבין שיש משהו של ההורים מותר ולא אסור. זה לא מופקע. אבל כן צריך להיזהר, יש דברים שהם לא מתקבלים על הדעת. לדוגמה, אם אתה אומר לילד שלך לא לכעוס ולא להתעצבן, ואתה כועס ומתעצבן, זה כבר סתירה. כי זה משהו שלילי. אתה לא יכול להגיד לאבא מותר. מה זה לאבא מותר? לאבא מותר. אתה אל תחלל שבת, לאבא מותר. אין כזה דברים שהם לא יכולים להיות. ושם כמובן אם תהיה סתירה בדוגמה האישית, ודאי שאתה שובר את הכל. או לדוגמה, אם אתה אמרת לילד, אתה צריך לשמוע בכל המחנך שלך, ואז הילד יראה שהרב שלך נתן לך איזשהו משימה ואתה צפצפת עליו, אז ודאי שזה יהווה פה איזשהו סתירה. אז לכן ודאי שהדוגמה האישית היא דבר שהוא קיים, אבל באופן כללי, ברגע שאתה מסודר ועקבי והולך בתלם, זה יעבוד. הרי תיקחו דבר, וזה רעיה מאוד פשוטה, בזה אני מסיים. תיקחו דבר מאוד פשוט. בכל מסגרת בעולם, אפילו הכי נמוכה שיש, יש איזושהי משמעת מסוימת. אפילו בעולם התחתון, במקומות הכי שפלים יש איזשהו משהו, יש להם כללים. שיהיה הכללים הכי חסרי אנושיות, הכי חסרי שכל, הכי חסרי היגיון, מה שאתם רוצים. אבל בכל חברה בסוף יש כללים. יש קווים אדומים שיודעים, זה לא עושים. אפילו בכנופיות רחוב. יש להם כללים ביניהם. שהם יודעים, הכללים האלה לא. לרצוח מותר, לגנוב מותר, להרוג מותר. אבל זה אסור. זה אנחנו לא עושים. יש כל מקום הכי פחות שבעולם, יש בו כללי משמעת. ומי ששם בקבוצה הזאת הוא שומע על זה. מה זה אומר? שמשמעת זה דבר קיים. הוא קיים בכל מקום. אתה יכול לראות לפעמים ילד בבית שהוא לא ממושמע, ובכיתה הוא כן ממושמע. ילד שבתור ילד הוא לא היה ממושמע, פתאום הלך לצבא, חיה למופת. איך יכול להיות? למה למפקד שלו הוא מקשיב אליך או לא מקשיב? כי המפקד שלו לא אמר לו תקום מחר למסדר ב-6 בבוקר, בגלל שזה טובת הארץ וככה תצא חייל ותוכל... הוא לא סיפק לו הסברים. הוא הודיע לו מחר מסדר ב-6 בבוקר. נגמר. הוא לא צריך להגיד עוד משהו. הוא לא צריך עוד תוספת. וכולם יעשו את זה. למה? כי המשמעת, אם היא הולכת בצורה הנכונה והיא ברורה והיא קיר, היא תעבוד. וזה מובנה אצל כל אחד ואחד. והראיה שזה עובד במקומות הכי נמוכים. למה? כי המשמעת שם היא ברורה. הוא יודע, אם אני לא יקשיב, מחר אני... בטעות יקרה משהו. יש כללים, בכל חברה יש כללים. ומי ששם הוא מקשיב לזה. למה? כי זה אומר שהמשמעת היא עובדת. רק מה? צריך לדעת לעשות אותה בצורה הנכונה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה